בתום מאבק של 8 שנים שליווינו גם כאן במהדורה, זכו היום תושבי גבעת שמואל לחזות בהסרת קווי המתח הגבוה שעברו סמוך לבית ספר ובתי מגורים ופלטו קרינה מסוכנת. כתבתנו לענייני סביבה לילך סונין מוסרת שהדבר התאפשר בזכות הסכמות שהושגו בין חברת החשמל לעיריות של גבעת שמואל ופתח תקווה על מימון הטמנת הקווים בקרקע בעלות של כ-15 מיליון שקלים. כך נשמעה תושבת גבעת שמואל שהובילה את המאבק. אחרי 8 שנים של מאבק אנחנו באמת מתרגשים, כל התושבים בגבעת שמואל, לראות סוף סוף את קו המתח הזה יורד, את הדאגות מוסרות מהלב שלנו, את השמיים נקיים, אנחנו באמת מאושרים, זה יום גדול. תופעת הסלולר